שלום, קוראים לי פז, אני כבר חודש מקבלת מדיטציות טנטרה משיבה. זה מדיטציות מאוד מיוחדות, הן אקטיביות, ודרך האקטיביות המיוחדת שלהן אני הצלחתי להגיע לזיכרונות, מחשבות ורגשות שכמו שהוא אומר נמצאים עמוק בפנים, ואם יש שם רגשות אז הם יוצאים החוצה וזה באמת קורה. אני ממש נהנית וכל פעם הוא מעביר את המדיטציה אחרת ובאמת יודע לגעת ולהתייחס לכל אחד לפי הצרכים שלו, אז תודה רבה שיבה. Wonderful.